בתל, תפתחי לי את הדלת, בתל! לא פותחת! בתל, תפתחי את הדלת! בתל! אתה לא מבין מה זה לא פותחת? תעוף מפה, יא חתיכת בוגד! שכולם ידעו שאתה בגדת בי, יא חתיכת שקרן! בתל, אז... קח את הבגדים שלך ותגור ברחוב! אני לא יודע על מה את מדברת, בתל! קח, תקרא ספרים שיהיה לך מעניין! ואת המחשב שלך שיהיה לך איך לעבוד, בזמן פנוי! מי זאת הייתה? אני לא יודע על מה את מדברת! מי זאת הייתה? תגיד לי מי זאת! אני לא יודע על מה את מדברת, בתל! אתה יודע מה על זה נאמר? אין הנחתום, מעיד על עיסתו! לא, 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 לא! הנה כך, שיהיה לך איך להעביר את הזמן! לא, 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 את הפיפה! בתל, לא, את הפיפה! לא! סליחה, סליחה! אתם חייבים להפסיק עם זה תכף ומיד, זה פשוט אל חוצפה. אל תתערבי בבקשה, תיכנסי לא, הביתה. לא, זה ממש חוצפה, זה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה, אתם חייבים לשמור כאן על השקט. גברת פומפדור, זה שכונה. זה לא שכונה, זה מתחם של דיור ושל עבודה ואנשים כאן עובדים. את והחתול הדלמטי שלך. זו חוצפה. ספרנית, כנסי הביתה, כנסי. סליחה, קחי את הסמרטוט שלך ותצאו מהמחלקים בעיר הזאת. שתגידי לחבר שלי סמרטוט. בטל, עזבי אותה, תסתכלי עליי. מה אתה רוצה? אני אוהב אותך, בתל. מה אתה רוצה? תתחתני איתי. בתל, אני רוצה להתחתן איתך. אני רוצה שמלה נוצצת כמו שנדליר. יש לך, תתחתני איתי, בבקשה, בתל. אני רוצה להיכנס על גנדולה. את תיכנסי על גנדולה, על ג'טסקי. מאמי, אני אוהב אותך. ואתה תעשה לי כל יום קיצי? כל יום קיצי מיצי, מאמי, אני אוהב אותך. תתחתני איתו! תגידי לי כן, תגידי לי כן. אני אוהב אותך. תגידי לי כן.